שלום וברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות כן רצון. הסיפור שאני רוצה לספר לכם היום זה סיפור איך שרבי חימפידו היה בבית סוהר. איך היה בבית סוהר? לא שתפסו אותו והכנסו אותו לבית סוהר, אלא מי שיש לו אמונה בצדיק, איפה שאדם יכול להיות, הצדיק הוא איתו. היה יהודי אחד שנתפס. איך תפסו אותו? היה עם החבר שלו. החבר שלו היה לו איזה שקית. היו בה דברים לא טובים. שמה שקית במכונית. המשטרה עצרה אותם. וחיפשו למה עצרה אותם. אולי היו עוקבים אחריהם. אז כמובן, הנהג, כששאלו אותו, שמי השקית הזאת? הנהג מסתכל עליהם, זה לא שלי, שלו. הבן אדם שהיה בריך אמר, לא, זה לא שלי, זה שלך. כמובן, תפסו את שניהם. אבל מי שתפסו ועצרו על המשפט, זה הבעל המכונית. יום ההילולה של רבי חימפינטו, הוא מתפלל, אומר, רבי, זכותך גדולה, אתה יודע שלא עשיתי כלום, אולי יש עבירות בידיים שלי, אבל דבר אחד אני עושה, בקש ממך, היום זה הילולה שלך, תעזור לי לצאת מהחור הזה, ובעת השם, אני אעשה לך היום עוד סעודה, דבר שהוא לא מתקבל על הדעת, אותו יום, מה? ידונו אותו, מה? אותו יום, היום ההילולה, בסוהר רעים, כמובן שהתפילתו התקבלה בשמיים, פתאום השופט רצה לראות אותו, הביאו אותו, ודאי, מכונית משוריינת, ובינתיים החבר שלו שחררו אותו, כי אין להם שום הוכחות נגדו, אבל את בעל המכונית עצרו. אז השופט שואל אותו שאלות, האמת תגיד לי. אז הוא אמר לו, האמת, אני אף פעם לא גנבתי, אף פעם לא עישנתי, אף פעם לא עשיתי זה, אף פעם לא עשיתי זה. אני לא יודע, זה החבר שלי, הוא ש... לא יודע, הוא זה שעלה, כשהיינו צריכים ללכת לאיזה מקום, והוא הביא איתו, ושם את זה מאחורי המכונית, הוא היה פיקח. במקום לשים את זה על ידו, הוא שם את זה אחורה. הוא היה פיקח, ידע מה שהוא עושה. ודיבר. השופט אומר לו, טוב, אתה יודע מה? אני משחרר אותך על תנאי. אתה אסור לך לצאת מהעיר, מהמדינה, תביא את הדרכון שלך, ואתה משוחרר עד שנראה מה נעשה בך. ברוך השם, לא מובן מאליו. גם עורך דין שלו שהיה שם, לא הבין כלום. שחררו אותו. והלך, כמובן התקשר למשפחה שלו, השמחה הייתה גדולה, בכלל לא הביאו בחשבון דבר כזה. עשו הילולה של רבי חימפינטו, היה יום, כך הוא מספר לי, ועד היום הוא עושה את ההילולה של רבי חימפינטו, בקווה וילול. והנה, החבר שלו, ששמע את זה, אז היה לו קשה בלב, מה שעשה לחבר שלו, וראה איזה נס נעשה לו. הוא הלך למשטרה, ואמר להם, שמעו, אני האשם. זה היה, נתנו לי, גם אני לא ידעתי מה שנתנו לי, מי נתן לך, פלו נתן לי. אז כמובן, רבותיי, אותו יום עצרו מי שנתן לו, וכמובן, נשאר בבית סוהר כמה ימים, ראו את מה שעשה הזה, הוא בעצמו, הכל פנים, שחררו אותו. וגם, רבותיי, הוא חזה בתשובה, כמו הראשון. והם היום שניהם ידידים טובים, וכל אחד עוזר לשני, כל אחד אומר, בזכותך אני עשיתי תשובה. על כל פנים, רבותיי, הסיפור הוא ככה. רבותיי, הייתי במיימי, הלכתי לבקר בבית סוהר, איזה יהודי, שמסכן, גם הוא תפסו אותו על משהו, וכמובן, השם ישמור, לא שפטו אותו, כי המשפט שלו, אם היו שופטים אותו, היו נותנים לו 30, 40, 50 שנה בקבר, בבית סוהר. הוא היה מסכן, אדם,
כשהיה בבית סוהר 4 שנים, היה חזר בתשובה, למד תורה, והלכתי לבקר אותו כמה פעמים, איזה איסורין, איזה איסורין. היה, הכאב היה גדול. והיה מתפלל, ממש הייתה לו אמונה גדולה. כל האמונה שלו הייתה שהשם יעזור לצאת מבית סוהר, ויהיה דוגמה לכולם, שיהיה בן תורה, ויהיה זה, וישמו תורה מצוות, ויתחתן, ויעשי ילדים. אני, רבותיי, פעם האחרונה שיצאתי מאצלו, אני לא מעשן, אבל אמרתי לזה שהיה נוהג אותי, תביא לי סיגריה. תחתי, לא, לא, סתם לעשן, סתם הדלקתי סיגריה. ריבונו של עולם, תעשי נס עם היהודי הזה. קשה היה, קשה לראות. נכון, עשה דברים לא טובים, אבל לא מגיע לו כמו שנתנו לו. על כל פנים, אני לא יודע אם מגיע לו או לא מגיע לו. על כל פנים, חסדי השם, היה לו נס גדול. שהנשיא טראמפ, הוא נתן לו חנינה. היו אלפי אלפים של בני אדם, והוא לקחו אותו מתוך אלפי אלפים, ונתנו לו חנינה, ויצא נס גדול. וברוך השם היום, הוא עוסק בתורה, מצוות, חסד, מעשים טובים. רבותיי, כל פעם שאני מדבר איתו בטלפון, אומר לי, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. השם ישמור אתכם, שלא תראו שום דבר רע. אתם רואים, רבותיי, שאמונה בצדיקים שווה. אפילו בתוך בור, איפה שהאדם יכול להיות, מתפלל לקדוש ברוך הוא, בזכות צדיקים, או ישר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יענה לו. השם ישמור אתכם.